היי צ'טמן, מה קורה? סוף הדרך! צ'טמן, אבל אתה יודע עוד? גם קניתי לך עוד צ'טמנים. די, נו, באמת? כן. מה? איפה? אבל לא קניתי לך באמת. ככה, אה? לא יפה. טוב, אז מה אתה רוצה להגיד? אם היה לי כסף כמו שיש לי דאגות. מה היית עושה? סוד כמוס לפרה ולסוס. אז הבנתי. צ'טמן, ספר בדיחה. שני צ'טמנים יצאו לדרך, בים בם בום, אחד קיבל מכה בברך. רגע, איפה הברך שלי? טוב, צ'טמן, ביי. אוקיי,